היום בעזרת השם אנחנו נדבר בעיקר בדיני הרחקות. בשעה שהאישה לא טהורה, מה מותר ומה אסור. אז כותב השולחן ערוך, חייב אדם לפרוש מאשתו בימי טומאתה עד שתספור ותטבול. ואפילו שעתה זמן ארוך ולא טבלה, תמיד היא בנידתה עד שתטבול, ולא ישחוק ולא יכה ראש עימה, אפילו בדברים, שמא ירגיל לעבירה. אבל מותר להתאחד עימה, שכיוון שבא עליה פעם אחת, תו לא תקיף יצרה. אז פה השולחן ערוך נותן דגש מיוחד מה קורה כשהאישה לא טהורה. הרי יש זמנים שהיא טהורה ויש זמנים שהיא לא טהורה. אז מה קורה כשהיא לא טהורה? מה מותר? מה אסור? להתייחד, אומר השולחן ערוך, אין בעיה להתייחד. למה? כיוון שפעם אחת הוא היה איתה, את שערה שלו לא תוקף אותו, וגם היא עתידה לטבול, עוד מעט היא תטבול. אז הוא לא יעזוב היתר ויקח איסור. לא שביק היתרה ועביד איסורה. לכן אנחנו אומרים שבמקרה כזה יהיה מותר להם להתייחד. אחרת אוי ואבוי אם לא היה ככה. כי כשהיא לא טהורה, איפה היא תלך? או שהוא יצא מהבית או שהיא תצא מהבית. זה לא תיקונו של עולם. וחכמנו זל ידעו שבן אדם, כל יהודי ויהודי, יכול לעמוד בניסיון. זה לא שהוא יגיד, דווקא אדם גדול, התורה ניתנה רק בשביל אנשים שהם רמי מעלה ובשביל אנשים עמך הפשוטים. אין דבר כזה. יהודי יכול לשמור טהרת המשפחה בכל מצב. בכל מצב יכול לשמור טהרת המשפחה. ולכן כל ההלכות האלה נאמרו לכל ישראל. לא רק לאנשים מיוחדים. ואדרבה, כתוב, כל הגדול מחברו, לא גדול ממנו. לכן אין שום אפשרות להתחמק ולהגיד, לא, זה נאמר רק לזה ולא לנו. אז פה אומר שבשעה שהאישה לא טהורה, אנחנו צריכים לפרוש ממנה. ממה צריך לפרוש? אפילו מדיבור של צחוק. צחוק וקלות ראש, זה יכול אחד ושלום להביא את האדם, תודה רבה, להביא את האדם לידי עבירה. לא ישחוק ולא יכה ראש. כל הרצינות של האדם, היא נותנת לו מגן בפני יצר הרע. כשבן אדם הוא רציני, הוא יודע שיש לו משימה, הוא צריך לעשות אותה, כמו שנותנים לו לשמור על, איזה מבנה, אז הוא מוסר את נפשו בשביל שלא ייכנסו לשם אנשים בלתי רצויים. אותו דבר גם פה. לכן אומר, לא ישחוק ולא יכה ראש עימה, שישחוק הוא מוריד את הרצינות. ברגע שהרצינות יורדת, אז גמרנו, הכל נפרץ. אז זה הנקודה העיקרית. לא ישחוק ולא יכה ראש עימה. לא הכוונה שאם יש איזה דבר שהוא סיפר וזה מצחיק, אז היא צוחקת. זה לא בעיה. אבל זה כל סוג של צחוק שמוריד את היראת שמיים. מדברים דברים בטלים, לא מדברים דברים עם תוכן, אז ממילא זה נהיה מצב כזה. ברוך אתה אדוני, ואלו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כן, אומר השולחן ערוך שעשו לשחוק עמה. אומר השבט הלוי, הרב אוזנר אומר, גם לא לשחק שחמד ודמקה וסביבון וחנוכה, כל הדברים האלה שהם מצחוק, אז גם כן, זה בכלל מה שכתוב כאן, לא ישחוק עמה. לא ייגע בה אפילו באצבע קטנה, ולא יושיט מידו לידה שום דבר, ולא יקבלנו מידה שמה ייגע בבשרה. יש עוד דברים שהחכמים אסרו אותם, כדי שבן אדם לא יבוא לגוע באשתו. מכלל הדברים, לא ימסור מידו לידה. כשבן אדם מוסר מיד ליד,
כן, זה, אין הבדל אם זה דבר ארוך או דבר קצר, גם מפתח, כל שכן מפתח. אסור למסור מפתח מיד ליד, כסף מיד ליד. עלולים לנגוע, פוחדים שזה ייפול, אז מתקרבים, וזה יכול לגרום שיגע אחד בשני. לכן לא מוסרים מיד ליד. את רוצה למסור את המפתח לבעלך, שימי את זה על השולחן, הוא ייקח. הוא ייקח, יגידו, הנה, השואה, זה נמצא פה על השולחן, הכסף על השולחן. וככה האישה תיקח את זה, ולא תהיה שום בעיה. מה תגיד? אם יש לי דבר ארוך, אז יהיה מותר? למה? אין סיכוי שיגע בה. בדבר ארוך אין סיכוי שיגע בה. אבל עצם העובדה לתפוס ביחד דבר אחד אסור. מה אתה אומר? יחד עם הילדים, יכול להיות שזה יהיה מותר, יחד עם הילדים. כמו לגבי אוכל, שצריך לשים סימן בין הקערה שלו לקערה שלה, אבל כשיש עוד אנשים איתם, לא צריך. יכול להיות, אבל בגלל שזה צחוק, אני קצת צריך לראות שזה כתוב, זה רק סברה, אני אומר רק סברה. כן. הרשב"א אומר שכל העניין הזה של הושטה מיד ליד זה קירוב הדעת, יש בזה קירוב הדעת, זה הסיבה שזה אסור. ויש אומרים לו, שמא יבוא לגוע בה, כמו שכתב השולחן ערוך. השולחן ערוך לקח את הסיבה הזאת, שמא יבוא לגוע בה. אישה יש לה תיק קצת, והוא רוצה לקחת משם איזה חפץ, כן? יש לה תיק קצת, והמפתח בפנים. כן? אז זה אסור לקחת. לקחת מתוך התיק אסור. אבל לזרוק לתוך התיק מותר. לוקח את המפתח, זורק את זה לתוך התיק שלה. במקום לתת לה מיד ליד, זורק, זה מותר. אין בזה בעיה. אבל לשים לעצמו, זה אסור. יש לפעמים שהבגד שלו נוגע בבגד שלה. גם זה כתוב שאסור. גם זה כתוב שאסור. היה איזה גדול אחד, פעם שמעתי את הסיפור הזה, שמעתי מהרב עובדיה עליו השלום. הוא אמר שהיה איזה גדול אחד, שכחתי את השם שלו, אחד מהראשונים, שבלוויה שלו לא השתתפו כמעט אנשים. היה ממש דליל מאוד, קושי היה מניין. והתלמיד שלו בכה כל הלילה. התלמיד שלו בכה כל הלילה. איך זה שאדם גדול כזה, היו צריכים לבוא כל העיר ללוות אותו. והנה, בסך הכל מי ליווה אותו? איזה קומץ של אנשים. אז הוא בא אליו בחלום, ואמר לו, אל תצטער, שכל מה שקרה, זה היה בשביל שפעם אחת הסמלה של אישה נגעה בבגד שלו, והוא לא עשה על זה תשובה. תראה מה זה, איזה דקדוק. אז לכן הצער הזה שיש לנפטר, שלא מלווים אותו הרבה אנשים, זה כבר חיפר על העוון שלו. כביכול. מה? בוודאי, בוודאי שמרגיש. הוא מרגיש שגם אתה תאכלים אותו, כתוב. איפה? בחוץ? בפנים. בחילה מכבודה. טוב, זה מרגישים, כן, איך כמה מרגישים, זה עניינים רוחניים יותר. אבל הגמרא אומרת, הרימה בבשר המת כמחט בבשר החי. אדם צריך
התפלל, כל דבר צריך להתפלל, שיהיה אדם ידע, זה האמת, וצריך להתפלל עליה. והקדוש ברוך הוא אוהב אותנו יותר מאבא שאוהב את הבנים שלו, הרבה יותר. הוא לא רוצה שאנחנו נסבול, לא רוצה שאנחנו נחיה חיים טובים, אז צריך להתפלל. כל דבר מתפללים, אפילו לתקוע מסמר כזה להתפלל, כדי לכתוב שהפטיש לא ייפול על האצבע, כל דבר צריך להתפלל, ובעזרת השם, כשברוך הוא עוזר, תם רביעי. אז הוא כתוב שם, ויהי רצון שתצילנו. כל הדברים האלה כתובים וידועים. אבל אדם על ידי תפילה, על ידי רצון טוב, יכול בעזרת השם להתקרב לבורא עולם. כן. כשאדם מוסר מיד ליד, אמרו שזה אסור. זה אסור אפילו אם הוא יעשה את זה בשינוי. הוא עוד רגיל למסור ביד ימין, למסור ביד שמאל. זה לא עוזר. עצם העובדה, ההושטה מיד ליד, הרשב"א אומר, יש בזה חיבה. והחשש שמא ייגע נשאר. אם תיתן לה ביד שמאל, אז לא תיגע בה, אין חשש שתיגע בה, יותר חשש. כי ביד ימין אדם יותר מחזיק את עצמו. מה שיד שמאל היא חלשה, אז עלול לגוע. לכן, לא מועיל שיהיה שינוי כדי שיהיה מותר בדבר הזה. לסחוב עגלה של תינוק או להרים שולחן ביחד, אין בזה בעיה, אפשר להתיר את זה. דהיינו עגלה עם תינוק והם גרים בקומה שלישית וקשה מאוד לסחוב אותה לבד, אז היא אומרת לו, תעזור לי, אתה מפה, אני מפה, נרים את המותר, או לאוטובוס, עושים עלות לאוטובוס. אז גם כן, מותר להם, כיוון זה דבר כבד, לא כל כך מרגישים את התנועה של השני. אם זה דבר קל, כן, אם מנענעת, אז היא מנענעת אותו, הוא מרגיש את התנועה שלה. זה יכול להביא אותו לידי יצר הרע. אבל אם זה דבר כבד, אומר הרב פיינשטיין, אין בזה בעיה בכלל. מה זה? אז שהוא יעשה, לא היא. הוא יעשה לבד, לא היא. מה זה? מותר. העיקר שלא ייגע בה. אבל אם הם שבעלי בשר, זה בעיה. השמניים, רזה, תלוי. כן. אסור להקביע ביחד איזה, כלומר, לדחוף ביחד חפץ קל. לא חפץ כבד. חפץ קל זה אסור. אבל חפץ כבד אמרנו קודם שזה מותר. רוצים לתלות כביסה. אז הוא מהצד הזה, היא מהצד הזה, ושתיהם ביחד תולים את הכביסה. אז זה בסדר, אין בזה בעיה. זה לא נקרא שהם תופסים ביחד דבר אחד. כי... לא, טוב, זה מסתובב, אבל אם הוא תולה מהצד הזה, ואם מהצד הזה הם באים מאחד לפה, הם לא צריכים לסובב. צד אחד כבר ודאי יהיה. למה מותר לגוע בחפץ שהיא נוגעת, אבל אסור לתפוס חפץ שהיא תופסת. למשל, טלפון ויש את החוט שלו, ארוך. אז אם חלק ממנו על הקרקע, אז היא תופס מפה והיא משם, אין בעיה. למה? משום ש... זה נמצא על הקרקע, אבל אם הם מרימים את זה, הוא תופס ופועים מפה, זה אסור. להושיט תינוק מיד ליד, זה תלוי בגודל של התינוק. אם התינוק הוא גדול, דהיינו שהוא יכול לצאת מחיק אמו, אתה עושה לו ככה, הוא יוצא, הוא בא אליך. אז זה אסור, זה מותר, זה אין בעיה. למה? הוא נושא את עצמו, חי נושא את עצמו. אבל אם זה מצב שהוא, כמו נגיד תינוק לפני הברית,
ואחרי הברית. הוא קטנצ'יק, הוא כמו חפץ. אסור למסור מיד ליד. אז יש כאלה מצבים שעושים סנדקות. לא סנדק דווקא שיושב והמילה על ברכיו, אלא להעביר את התינוק. האמא של התינוק נמצאת בעזרת נשים. והאבא נמצא ליד המוהל. עכשיו צריכים להביא את התינוק. אז יש סגולה שמי שמביא את התינוק נפקד ובן זכה. אז האישה, יש נגיד זוג שאין להם ילדים, האישה נמצאת אצל האימא, והבעל נמצא פה ליד אבי הבן, אז היא לוקחת את התינוק ומביאה אותו לבעלה, ובעלה מוסר אותו לאבי הבן. אבל יש בעיה, אסור לסור מיד ליד. יכול להיות שאלה, הזוג הזה האמצעי, אשתו לא תאורה. אז איך יעשו? איך היא תמסור לו את התינוק? הוא עלול לגוע. הם עלולים להפיל את התינוק מחמת הפחד שבה ייגע בה, התינוק יכול ליפול אחד לשלום. אז צריכים, אז מה עושים? שמים את התינוק על שתי קריות. והוא לוקח את הקרית העליונה עם התינוק, והקרית התחתונה נשארת בידי אשתו. זה הדרך שהחידה עליו השלום הורה, שככה צריך לעשות במקרה של סנדקות. מה ההבדל בין זה מלהוציא מהתיק שלה? מה? מה ההבדל בין להוציא את התינוק לבין להוציא משהו מהתיק שלה? נכון, אתה שואל טוב, אבל יש פה עוד סניף להקל, שזה בפני אנשים. בפני אנשים אין יצר הרע. ככה הגמרא אומרת בסוטה, שהכהן נותן ידו מתחת ידה, כן? ועושה תנופה. אז הגמרא אומרת, איך הוא נוגע בה? נותן ידו מתחת ידה. אומר לו, אין יצר הרע לשעה, לרגע אחד אין יצר הרע. זה אחרי רגע גמרנו. גם פה אותו דבר. או שבפני אנשים, בפני אנשים אדם מתבייש לעשות מעשה חיבה. אז הפעולה הזאת לא תביא אותו, לא תקדם אותו לכיוון העבירה. כן. טוב, זה לגבי התינוק, להביא אותו. מה? מי שואל? נמשיך הלאה. אומר השולחן ערוך ששעה שאדם אוכל יחד עם אשתו, כן? לא יאכל עמה על השולחן, אלא אם כן יש שום שינוי, שיהיה דבר מפסיק בין קערה שלו לקערה שלה. נכנסים ביניהם משהו, זה קערה שלה, זה קערה שלו, ישים פה משהו, קצת גבוה, שיכולו לראות את זה, לא ישים את זה בצד. יש פוסקים שאומרים, גם בצד זה טוב. אפשר לסמוך עליהם, אלה שפוסקים שאומרים, שגם בצד זה טוב, אפשר לסמוך עליהם. אם השולחן מלא ואין מקום לשים את החפץ, אז הוא שם את זה פה, והוא אומר לה, הכר בינינו. כן, זה בשעה שניהם. כמו שאמרנו תמיד, שזה מתכון הכי טוב לשלום בית. לשוחח יחד על הבית, על הילדים, על הפרנסה, על הכל, אבל רק לא לשון הרע. אז יושבים ומדברים, לא צריכים לשים ביניהם שום דבר. ואילו פה, כשאוכלים, צריכים לשים. מה ההבדל? למה פה צריך שמה לא? התשובה היא, בשעה שאדם אוכל יחד עם אשתו, אז זה איש קירוב הדעת, גדולה לגימה שמקרבת את הרחוקים. על ידי שבן אדם אוכל עם אשתו, אז יש לו יותר קירוב הדעת אליה. פה חכמים אמרו, תשים חפץ כדי שלא תיכשלו. אבל סתם יושבים ומדברים, אין צורך בזה, אין צורך. הוא יודע שאסור לגוע בה, הוא לא נוגע בה. אין סיבה שתביא אותו לגוע. הוא לא אוכל איתה, לא שותה איתה, לא כלום. ידוע שאכילה ביחד היא מקרבת בין אדם לחברו. ויש אומרים, עד לצריכין הפסק בין קערה שלו לקערה שלה, היינו דווקא כשאינן אוכלים בקערה אחת כשהיא טהורה. יש למשל דוגמה. כשהיא טהורה, אוכלים בצלחת אחת שתיהם. כשהיא לא טהורה, כל אחד בצלחת שלו. אומר הרמה, פה לא צריכים לשים היכר, זה עצמו היכר. למה אנחנו אוכלים בשתי צלחות?
אנחנו תמיד אוכלים בצלחת אחת. אומר, לא, צלחת אחת כשהיא תאורה. אבל כשהיא לא תאורה, אוכלים בשתי צלחות. זה העיקר, לא צריכים חוץ מזה לשים עיקר. מתי צריכים חוץ מזה לשים עיקר? כאשר, כמו היום, היום לא אוכלים בקערה אחת כל המשפחה או שתי, אין דבר כזה. לוקחים, נגיד, יש צ'יפס באמצע, או יש טחינה, או סלטים, זה משהו אחר. כל אחד לוקח לצלחת שלו. אבל שיוכלו שתיהם מאותה צלחת, אין לנו את זה היום. כיוון שאין, אז ממילא צריך לשים היכר. איך יהיה היכר? גם כשהיא תאורה, אוכלים בצלחת, כל אחד בצלחת שלו, וגם כשהיא לא תאורה, אז מה היכר? אין היכר. פה צריך לשים ביניהם היכר. זה מה שכותב לנו פה. ולא יורא, כן. יעשה היכר. אם יש להם מצב כזה ומצב כזה, איך ידעו שהיא לא תאורה? יעשה היכר, בטח. עוד דבר אחד, אומר פה, יש אומרים שאסור לו לאכול משיריים של מאכל שלה. כמו שאסור לשתות משיריים של כוס שלה. זאת אומרת ככה, אסור לשתות שיריים של אשתו נידה. לשתות, השאירה בכוס קצת פטל, אסור להמשיך את זה. וכמו שאסור, כמו שאסור לשתות את מה שהשאירה, כן, אומר הרמה, זה הרמה, זה לא שוחן עלו. אותו דבר גם מותר, אסור לאכול את מה שהשאירה. ככה כותב הרמה. אבל לנו הספרדים, בבית יוסף כתוב בשם האגור, שאין בעיה לאכול אחריה. כל הבעיה היא לשתות אחרי אשתו נידה. אבל לאכול אחרי אשתו נידה, אין איסור לאכול אחרי אשתו נידה. כוס קידוש, גומר לקדש, שם את זה על הצלחת, ואו שהילדים נותנים לאמא, או שהאמא לוקחת בבד. כן. על מה אתה מדבר? על לאכול, לאכול את השיריים ולשתות את השיריים זה רק בפניה. אבל לא בפניה מותר. מה? כן. ילך מקום אחר וישתה. גם באכילה? באכילה לא צריך. מה זה? באכילה לא. אמרתי עכשיו שהבית יוסף כותב בשם האגור שבאכילה אין איסור לאכול אחריה, אפילו בפניה. אין איסור. אבל הבן איש חי יחמיר בזה. הרבי ציון, הרב מרדכי אליהו, כל אלה, זכותי המגן עלינו, יחמירו בדבר הזה. והמחמיר תבוא על הברכה. מה יש הפסד שבן אדם אשתו השאירה חתיכת עוף? אז למה אתה צריך לאכול את זה בצלחת שלה? תעביר את זה לצלחת שלך והכל יהיה בסדר. אז בשביל שנייה אחת אנחנו לא נחמיר, למה לא נחמיר? זה טוב, כשאדם מחמיר, זה כשבחור מתחשב בו, אז הוא נותן לו יותר קולות. יותר, אני יודע, הוא הולך על הקו. מותר או אסור, לא תגידי, חומרות, לא רוצה לשמוע חומרות. מותר או אסור, אז הוא מידה כנגד מידה, כשבחור אומר, עד כדי כך, אז גם אני אדקדק איתך, אבל אדם צריך לתת לכיוון החומרה, לא לכיוון הכולה. בפרט בדברים האלה שהם חשובים מאוד, ויצר הרע יכול לגרור את האדם חלילה. אז אם כן, להלכה. להלכה מותר לאכול שיריים של אשתו בפניה. וטוב להחמיר שכמו שלא לשתות את השיריים, אז גם כן לא יאכל את השיריים. כדאי להחמיר כמו הרמה, כן בזה הפסד. אפשר להגיד לילד כך את הכוס של האמא שלך? מה? להגיד לילד כך את הכוס של הקידוש של האמא, אתם את זה לאמא מותר? אסור לשגר לה כוס של ברכה. יש בזה חיבה. כשהוא שולח לה, אז היא נהנית מזה שבעלה שלח לה. מישהו אחר שתה מזה. מה? לא, שתה באמצע? לא. אם הוא שתה,
אז גמרנו, אין בעיה. אם מישהו שתה, אז אין בעיה שהוא ישתה אחריה. אין בעיה, הוא שותה אחריו, לא אחריה. גם טוב, גם טוב. אבל לא ישלח לה. יש שתי בעיות פה. יש בעיה לשתות שיריים שלה, ויש עוד בעיה לשלוח לה. לשלוח לה, הוא לא שותה שיריים. הוא הראשון, והיא השנייה. היא שותה שיריים. לה מותר לשתות שיריים, מותר לאכול שיריים, מותר לשתות שיריים, גם בפניו, שלא בפניו, איך שהיא רוצה. כל האיסור הוא ממנו אליה. כן. אם האחרים אוכלים על השולחן, לא צריך היכר. נגיד, שני הבנים שלו, הבנות, אוכלים, משפחתי, כולם יושבים ביחד, ויחסב לא תאורה. אז אין בעיה, ולא צריכים לשים היכר ביניהם. ולמה? לא צריך לשים היכר, משום שאין פה חיבה. אדם למשל, תראו במסעדות, אז יש שולחן זוגי, שולחן קטן, האישה מפה, הבעל מפה, אוכלים ביחד. תראו לעצמכם שאחד יבוא, ישים את הצלחת, יישב, תור אדם שלישי, יישב ביניהם. תראו, אדוני, מה אתה עושה פה? זה שולחן זוגי, זה מה אתה נכנס פה? זה ודאי. אז יש יותר קירוב הדעת במצב כזה. מה יהיה אם האישה יושבת פה והוא יושב פה? המרחק ביניהם גדול. בפינות, זה שולחן ארוך, והם יושבים בפינות, אין בזה שום בעיה, לא צריכים לשים שום היכר. זה העצם זה שיושבים במרחק, זה עצמו ההיכר. ולכן לא צריך. חייב היכר. לא, זה לא רבים. זה לא רבים שהם יראי שמיים, או אני יודע מה, שיכולים להעיר, או יתבייש בפניהם. בכלל אף אחד לא מסתכל עליו. שם זה בפני רבים. ומה אם יש שם רבים מתבייש, אם נשים היכר שהוא ניכר? כן, אבל אתה לא יכול לתת הלכה שיש בה זוויות לטעות. צריך להגיד משהו חותך. שאין דבר כזה. כאן אנחנו משתמשים גם בתור סניף בפני רבים, או אין הצערי שעה. זה בתור סניף, אבל לא זה, זה לא עיקר. לא עיקר. כן, כן. יש מציאות אחרת. כל מי שמקדש טועם מהיין ומשגר. לא, אותו דבר. כוס ברכה זה כולל גם קידוש, וגם האחרונים דיברו בזה. כל האחרונים דיברו בזה. מה הוא כותב? אז היא הפסק, עד שהיא תקבל את זה, היא הפסק. זה מעניין. זה מה שאני אמרתי, זה הרב מרדכי הלוי אומר. גמרת מהכושר הקידוש, שתית, תניח את זה, כבר הסתדרו ביניהם. כותב את זה בפירוש, זה הדוגמה שהוא אומר. טוב? כן, אמרנו, אם אחרים אוכלים איתם, אז אין בעיה. כן. הכי טוב, שכל אחד ישים בצלחת שלו. דהיינו, אם יש דין שלא לאכול מקערה אחת, זה אסור אפילו לדעת מרן. כן? זה לא נוגע לאכול אחריה. פה זה לא לאכול אחריה, אלא אוכלים שניהם מקערה אחת. למשל, יש שם צ'יפס בתוך הקערה. אז הוא לוקח, שם בצלחת שלו, היא לוקחת, שמה בצלחת שלה. אבל שיוכלו ביחד שתיהם, הוא יכניס את היד שלו, ייקח צ'יפס אחד, יאכל. היא תיקח, עלולים לגוע אחד בשני, או סתם ככה. האכילה ביחד בדבר משותף גורמת לקירוב הדעת. ולכן צריך להיזהר בדבר הזה, שלא לעשות כך.
אז מה עושים? אומר הטס, תיקח, שים בצלחת שלך, תאכל מהצלחת שלך. אתה רוצה עוד? בבקשה, תיקח עוד. אבל לא שאתה והיא תאכלו בבת אחת. אותו דבר פיצוחים. צריך להיזהר. תיקח, תשים בידך, תגמור, תיקח עוד. אבל לא תיקח אחד, אחר כך עוד פעם אחד ועוד פעם אחד, לא. זה נקרא ששניכם אוכלים בקערה אחת, וזה אסור. הבן איש חי אוסר. מי שנוהג כמו הבן איש חי, הבן איש חי אוסר. כלומר, שתגיש את הצלחות, את ה... לא, מספיק, סיפור אחד. סיפור אחד ליום זה מספיק. אם כולם צחקו, ברוך השם. כן. גם אותו דבר. אותו דבר, למשל, קערה של מרק, או הוא מגיש לה, היא מגישה לו. כל החיבודים האלה, הרב בן ישעיה אוסר. אבל מעיקר הדין, אין בזה איסור. זאת אומרת, לפי דעת השולחן ערוך, אין בעיה להגיש לו. השח כתב את זה, שולחן ערוך זה לא כתב. אם היא שמה את זה בתוך מגש, וכל אחד לוקח לעצמו, זה הכי טוב, זה הכי טוב. מגש, לשים את כל המנות, היא באה כמו מלצר, כל אחד לוקח לעצמו. אבל לקחת ולשים לו, זה לא. זה לפי הבן איש חי אסור. כן, לא יישב במיטה מיוחדת לה, אפילו שלא בפניה. אם אדם למשל, רוצה לשכב על המיטה של אשתו. אשתו היא לא נמצאת, היא הלכה לשוק. הוא רוצה לשכב על המיטה שלה, או לשבת על המיטה שלה, הדבר אסור. למה? מיטה זה דבר חמור, זה הכי יכול לשנות לו את הדעה, לחמם אותו יותר מאשר דבר אחר. לכן, לא לשבת על המיטה שלה, לא, כל שכן, לא לישון על המיטה שלה, ואפילו שהיא לא נמצאת בבית, שאפילו שלא בפניה, הלכה לקנות, הלכה לעבוד, אסור. אבל אם היא יצאה מחוץ לעיר, והיא בכיוון מתרחקת מהעיר, היא הולכת ומתרחקת מהעיר, הדבר מותר. מותר לישון, מותר לשבת, הכל מותר. אבל אם היא חוזרת, למשל הייתה בטיול, עכשיו היא חוזרת חזרה לכיוון ירושלים, מטלפן, אומרת לה, איפה את? אומרת, אני בחזור. בחזור, אסור לשבת על המיטה שלה, ככה חידש הרב אלישיב, שהדבר הזה הוא אסור, כי כתוב בפתחי תשובה, כתוב שאם יצא מחוץ לעיר מותר, אבל הוא לא מחלק בין מתרחקת לבין מתקרבת. זה הרב אלישיב חלק, חוץ לעיר, זה לא סוף דבר. חוץ לעיר והיא מתקרבת, זה אסור. רק חוץ לעיר והיא מתרחקת, אז יהיה מוצא. מה זה? חדר לידה, בתוך הילדים שלושה ימים עכשיו. למה אסור? בתוך העיר? חדר לידה בתוך הילדים שלושה ימים לא תחזור. איזה חדר לידה? מה חדר לידה? נו? היא עלתה עכשיו משמה שלושה ימים. למה אני אסור? עכשיו שלושה ימים לא תחזור עליי. היא בעיר. למה? למה? העץ הרע. זה פסיכולוגי. העץ הרע פועל כשהאישה נמצאת בעיר, הוא עובד שעות נוספות. אבל כשהיא מחוץ לעיר, כאילו, לא חושב עליה כבר. תעמורו, תתעם. פסיכולוגי.
תנסה את זה ותראה שזה אמת. הוא יודע שזה ייקח הרבה זמן עד שתעבור את הבדיקות, בדיקות הקורונה, וזה ייקח הרבה זמן. נסו לשב על ספסל ארוך שמתנדנד, כל שכן על נדנדה, נדנדה או ארסל, ככה יושבים ביחד, מתנדדים, יש בזה איסור, ולכן צריך מאוד להיזהר להתרחק מהדבר הזה, לא לשבת על מיטה אחת. יש מיטות שסוחבים אותם והקפיץ מעלה אותם ומיישר אותם, כן? אז עכשיו כדאי שהמיטה שהיא נכנסת ויוצאת תהיה של האישה והמיטה הקבועה תהיה של האיש. למה? אם בצהריים הוא יבוא וירצה לנוח קצת, אז הוא, אם אשתו תישן על המיטה הקבועה, אז יהיה אסור לו לשבת שם, אסור לו לנוח שם. יצטרך כל רגע להוציא את המיטה שלו ולישון על המיטה שלו, וזה לא נוח וזה עושה בלגן בחדר. לכן האישה תשכב על המיטה התחתונה שיוצאת וקופצת לגובה של המיטה הקודמת, אבל המיטה הזאת תישאר המיטה של הבעל, כדי שאם בצהריים, אז ככה גם האישה יכולה לשבת. לאישה מותר לשבת על המיטה של הבעל, מותר גם לישון על המיטה של הבעל. דבר אחד אסור לה, אסור לה לשכב על המיטה של בעלה בפניו, זה אסור, זה הדבר היחיד שאסור לה. אבל שלא בפניו אין בעיה, אם הבעל בא הביתה וראה שאשתו ישנת על המיטה שלו, לא יפריע לה לישון, עזוב אותה. מה הבעיה? אני רואה, אל תראה, תלך מקום אחר, לך ללמוד עד שהיא תקום, זו סגולה שהיא תקום. אם אתה יושב ולומד, היא צרה, לא ייתן לה לישון, יקים אותה. זה... לא, חדר אחר, מספיק, העיקר שזה יקרה, שהיא יושנת שלא בפניו, הולכת לפי מה שהיא. בסלון יכולים לשבת מתי שרוצים. כן, היום בעזרת השם יתברך, הנושא שעליו אנחנו נדבר, רק רגע, הנושא שעליו נדבר בעזרת השם, יש, למדנו, יש קונה עולמו, בין אדם לחברו, ועוון גזל, על זה אנחנו רוצים בעיקר לדבר. בן אדם לחברו בימים האלה זה עיקר גדול מאוד, כמו בספירה, ספירת העומר, שצריכים לכבד אחד השני ולא לפגוע אחד בשני. אותו דבר גם בימים האלה, נשאר לנו עוד כמה ימים שבן אדם יוכל להתעלות בהם מאוד מאוד. זה ימים שאדם יכול להתעלות הרבה. לכן צריך אחסתיו ולא ארפנו, עד שאביתיו אל בית אמי ואל חדר אורתי. דיינו שזה יקנה אותם את הקניינים האלה בטבע. אבל לפני כן אנחנו נדבר קצת בדברים שבני אדם עלולים חלילה לטעות. יש כאלה שהתפילה בשבילהם זה מעמסה, קשה להם לבוא להתפלל, אז הם משתדלים כמה שיותר לבוא יותר מאוחר כדי לקצר את התפילה, וגם כשהם מתפללים התפילה שלהם מהירה מאוד. הם אומרים כתוב ותפילתם מהרה תקבל ברצון. יש להם כאילו על מה לסמוך, אין על מה לסמוך. תפילתם מהרה, יש כאלה שמתפללים מהר אבל לא בולעים את המילים, כל מילה היא ברורה, אתה יכול ממש לשמוע אותם אבל מהר, עושים את זה מהר, בסדר, לא נורא. אבל העיקר לא לאבד את האותיות, האותיות צריכות להיות ברורות שיוצאות מהפה. בפרט עלינו לשבח, עלינו לשבח זה הדבר הכי חשוב של התפילה. אז אתה מקבל את כל השפע, התפללת, יגעת, ביקשת. מתי אתה מקבל את זה? לפי המקובלים אתה מקבל את זה ועלינו לשבח. הכל נמצא למעלה, וכשאתה אומר ואנחנו משתחווים אז השפע יורד, אתה עושה תנועה
של ירידת השפע, והשפע יורד, ואז אתה מרוצה, כל היום הולך לך טוב. לפי העלים ומשבח שלך, הולך כל היום. תזכרו מה שאני אומר. הרב מרדכי אשר אבי עליו השלום היה אומר, אדם שיתפלל תפילה יפה ותעלינו לשבח שלו, הוא עשה תפילת הדרך, יצא והיה אומר את זה בדרך, למה הוא דומה? הוא דומה לאדם שהביא מתנה למלך, אבל עם עטיפה של חלווה, ככה פה כתב של שמן ופה לכלוך ופה, נכון שבפנים יש משהו, משהו יקר, יעלום, אבל ככה אתה מכסה אותו? תכסה אותו יפה. אז הקדוש ברוך הוא פוסל לו את התפילה שלו. אומר, ככה אתה שולח לי? אני משבח, זה עטיפה של התפילה. אם אתה אומר, אני משבח טוב, זה כמו שנתת עטיפה יפה. אפילו תשים בפנים דבר פשוט, לא דבר, נגיד, בקבוק בושם. אתה רוצה לתת בקבוק בושם, ואתה עוטף את זה כל כך יפה, ויש כאלה יודעים לעשות עיצוב. אז עושים את זה ממש יפה, כשאתה מביא את זה לאשתך, מביא את זה לחבר שלך, אז הוא מתפעל רק מהמראה החיצוני. ואם אדם אומר עלינו לשבח מילה במילה, אפילו שבתפילה פה יחסיר, פה הוא מהר, פה הוא לא אמר כל כך טוב, אבל העטיפה, זה העיקר, העטיפה. ככה כשבחור מסתכל עליו, טוב, סוף, סוף כל סוף, יש לך דרך ארץ, הבאת לי משהו שעטוף יפה. לכן אנחנו צריכים באמת לשים לב על הענון לשבח. אז יש אחד, מתפלל יפה, כל התפילה, הכל, מגיע הענון לשבח, בורח, זה לא טוב, חבל, זה כמו שמביא בעטיפה שהיא לא כל כך יפה. עזוב, אני יודע מה אתה רוצה להמשיך, עזוב. מה? אסור, כן או לא? אה? אסור. הלאה. מה? אני, הרבה פעמים הייתי גם בפח הבית. זה מותר. מה? כן, אבל לבליע את זה בתוך מטפחת, לא על הרצפה. אה. כן. אסור לאדם לאכול לפני שמתפלל מנחה. כמו ששחרית זה פשיטה, משום שעדיין הוא קם מהשינה, אסור לאכול, אסור לשתות לפני התפילה, זה ודאי. אבל במנחה, זה לא תפילה שעכשיו קמת מהשינה, אכלת מקודם. עכשיו אתה רוצה לאכול ארוחת צהריים, ובדיוק הגיע זמן המנחה, אסור לאכול לפני שהגיע זמן המנחה. ואם קראו לו לאכול סעודה, סעודת מצווה, אמרו, בוא, יש עכשיו סעודת ברית, בוא תאכל איתנו. ואני לא התפללתי, המנחה. ילך, יתפלל במניין ויבוא. לא יגיד, אני אתפלל עכשיו ואני אשתתף איתכם. אתה לא חייב להשתתף איתם. אם היו בברית, אז הם עכשיו הם אוכלים, אתה לא היית בברית. אתה בא רק לאכול, אתה רוצה לאכול, לך להתפלל מנחה, תבוא, ואז תאכל, ואז תאכל לאכול איתם. מה? לא משנה, מנחה גדולה או קטנה, אסור לסעוד. אפילו סעודה קטנה לפני מנחה גדולה. ואפילו סעודה גדולה לפני מנחה קטנה. כל זה אסור. וקורה יום שישי, אדם רוצה, עושה ברית מילה, או פדיון הבן ביום שישי, אז אנחנו באמת אומרים שהוא מותר לו, אין לו שום בעיה. ואפילו שהוא יודע שאם הוא עכשיו הוא יאכל את הסעודה של הפדיון הבן, נגיד, זה הגיע עד שעה 12:01 ועכשיו הם מתחילים לאכול פדיון הבן או ברית מילה, הוא יודע שעכשיו לא יהיה לו תאבון בלילה. יבוא לאכול את הסעודה של ליל שבת, לא יהיה לו תאבון, מותר לאכול סעודת הברית אפילו שבלילה לא יהיה לו תאבון. כל מה שאנחנו אומרים, אל תאכל סעודת רשות. סתם ככה, אוכל ואוכל, בסוף הוא שבע ומגיע ללילה, אין לו תאבון. זה אסור, אבל זה סעודת מצווה. העוסק במצווה, פטור מן המצווה. עכשיו אני עוסק במצווה. מה יהיה אחר כך, זה לא העניין שלי. זה טוב שאם אדם כתוב שכדאי
שאת הברית ביום שישי עשו מוקדם, כדי שתרוויח גם את זה, גם שתעשה סעודת הברית, וגם שתאכל בתיאבון אחר כך. שתי הדברים תרוויח. אבל אם אתה לא יכול בשתי הדברים, כגון שהמואל התאחר, היה בעוד כמה בריתות, והיה פקק בעיר וכו', כמו שקרה הרבה פעמים, והגיע ממש בחצות, אז אין שום בעיה, לא צריכים לבטל את הסעודה בשביל שהוא יהיה בתיאבון בלילה. זה לא שייך אחד לשני. כן, גם אותו דבר. כן, אפשר לעשות שומר, תשמור שהוא יתפלל אחר כך. אבל שבאמת שהשומר יהיה שומר, לא גם הוא יישב לאכול. כן, אותו דבר גם לפני צאת הכוכבים. למשל, עכשיו כמה בערך צאת הכוכבים זה 8:10. אז חצי שעה לפני, למשל ב-20:08, שלא יוכל. למה? זה כבר הגיע הזמן שקריאת שמע בצאת הכוכבים, חצי שעה לפני צאת הכוכבים, הוא עלול להימשך בסעודה ויפסיד את הקריאת שמע. לכן צריך להפסיק, אם אשר התחיל לאכול. מה יהיה? הוא לא שם לב, התחיל לאכול. נכנס החבר שלו, אומר, מה אתה אוכל עכשיו? ערבית, לא התפללת ערבית. והוא, נכון, אתה צודק. אז מה עושים? יפסיק את האוכל ויגיד קריאת שמע, מי ישמע ישראל עד השם אלוקיכם אמת, ואחר כך ימשיך לאכול. העיקר שאת הדאורייתא, הרי לעמוד עמידה, להתפלל תפילת עמידה 18, זה דרבנן, זה לא מהתורה. מהתורה תפילה אחת, כותב הרמב״ם, זה מהתורה. וקריאת שמע זה מהתורה. אבל להתפלל ערבית עמידה, זה לא מהתורה. אז זה יכול, אחרי האוכל יעמוד ויתפלל. לא חייב עכשיו לעמוד ויתפלל. אבל קריאת שמע הוא חייב, כי זה דאורייתא. איך אתה אוכל לפני שקיימת מצוות עשה דאורייתא? כותב השולחן ערוך, ראוי לכל ירא שמיים שיהיה מצר ודואג על חורבן בית המקדש, ויאמר תיקון חצות, ולא יחוש לביטול תורה. תיקון חצות זה לא ביטול תורה. היו כאלה שאומרים תיקון חצות בבכי, בבכייה, חצי שעה. אריזל, חצי שעה היה לוקח לו תיקון חצות. לנו לוקח 5-10 דקות, לא יותר. הוא היה לוקח לו חצי שעה. למה? הוא היה בוכה, היה מרגיש את הצער של חורבן בית המקדש. עם כל הצער וכמה חכמים יש וכמה, אם לא היה, אם היה בית המקדש קיים, הייתה חוכמה הרבה יותר. כל אחד היה מבין את התורה פי אלף יותר מה שהוא מבין עכשיו. בגלל שבית המקדש היה מקור להשראת השכינה. וכששורה שכינה בישראל, אין דבר כזה שבן אדם לא מצליח. אין דבר כזה. כששכינה שורה, כולם מצליחים. ולכן, מה שאנחנו אומרים, ותחזינה עינינו, בשובך לציון ורחמים. אנחנו מבקשים הקדוש ברוך הוא, שהעיניים האלה שלנו יזכו לראות את ביאת המשיח. אני אומר, בדרך אגב, צריך למכן לשמור עליהם. אם אדם רוצה שהעיניים שלו ישמרו, יראו את המשיח, תחזינה עינינו, בשובך לציון ורחמים, אז אנחנו צריכים להכשיר את העיניים שלנו, שבאמת העיניים שלנו יזכו לראות את הגאולה. ובפרט עכשיו שאנחנו בחודש אב, כתוב שם, עיני עיני יורדה מים. עיני אחד זה תמוז. תמוז לפי הקבלה זה בעין השמאלית, ואב זה בעין הימנית. אז עכשיו יש עלינו חיוב יותר מכל השנה לשמור על העיניים. אשרי מי שיש לו תעודה, קבל תעודה, הנ"ל נמצא שומר את עיניו. ובא עם התעודה הזאת, איזה מלאך יכול לעמוד בפניה? אף אחד. הנשמה שלו אחרי 120 תגיע לשמיים, כזאת תעודה, כולם יברחו. למה? לחיות בעולם הזה ולשמור על העיניים,
זה משימה הכי קשה שיכולה להיות. אם בכל זאת הוא עמד בזה, אשריו אשר חן כה. אז תמיד אדם יזכור, ינגן לו, תחזינה עינינו בשבילך לשלום רחמים. אז ישאל את עצמו, איזה עיניים אתה רוצה לראות את השכינה? העיניים האלה? תשמור את זה על העיניים שלך, תוכל לראות טוב. מה זה ראוי לכל ירי שמיים? שיהיה מצר ודואג. מה זה מצר ומה זה דואג? כל מילה בשולחן ערוך זה יהלום. אי אפשר להגיד שהוא כתב את זה ככה. מה זה מצר ודואג? מצר, פירושו של דבר שכואב לו שבית המקדש נחרב. זה מצר. ודואג, הוא דואג שכל דור שלא נבנה בימיו, כאילו נחרב בימיו. אז הוא דואג, מה יהיה? אם אנחנו עדיין במצב כזה, מה יהיה? מחכים, כל הרבנים האלה שנפטרו, כמה הם התפללו, לא זכו לראות המשיח. אולי אנחנו נראה, נזכה. ראינו בספר שכתבו על הרב בן ציון, עליו השלום, הרב יצחק תורג'יאן, מהעדה החרדית הספרדית, כתב בספר שהוא היה תלמיד שלו. אז הוא אומר שפעם אחת הוא שאל את הרב בן ציון, מתי יבוא משיח? אמר לו, בימיי כבר, הוא לא יבוא, אבל בימיכם יבוא. ככה הוא אמר לו. כי בכל הוא כבר הרגיש שהוא לא יהיה בעולם הזה. אז לכן הוא אמר, הוא לא יזכה, אבל אתם אומר, תזכו, בעזרת השם, אנחנו מחכים. עוד הערה אחת חשובה, שאדם מתפלל ערבית, כן, בשיר למעלות, אז צריך להגיד שיר למעלות, יש העיני, עם למד. אני שמעתי הרבה, התקרבתי לשמוע, אומרים שיר המעלות. למה הם טועים? כי כל שיר המעלות, 15 שיר המעלות, כולם, 14 מהם בהי. היחיד שהוא בלמד, זה שיר למעלות. אז לשים לב על הדבר הזה, זה מזמור קוף למד, שיר למעלות. למה בלמד ולא בדבר אחר? זה צריכים באמת לחשוב, למצוא תירוץ. למה זה בלמד והם כולם בהי? אני חושב שפעם מישהו אמר תירוץ על זה. עכשיו נדבר בעזרת השם על אחד הדברים הכי חשובים בעבודת האדם. אדם בדרך כלל, בן אדם למקום, מסתדר יפה מאוד. קורא לו משהו, אומר, אין דבר, הכל משמיים. אני מאמין שכשברוך הוא מניק את הבריאה והכל משמיים. מישהו פגע בו, אומר, השם אמר לו כלל. בן אדם למקום, קל מאוד לעבוד. אבל בן אדם לחברו זה קשה. למה? כי יש לך עוד דעה, עוד דעה אחת מולך. אז לא תמיד הדעה שלך שווה לדעה שלו. אז נהיה ויכוח. מה ויכוח? אם הוא הוויכוח קולני, בקול, אז יכול להביא לידי כעס. באים לידי כעס, מתקוטטים ביניהם, לא מדברים אחד עם השני, הפסדנו את הכל. חברים שהיו כל כך מיודדים אחד עם השני, ברגע אחד עץ הרע נכנס ביניהם, וככה היו שני אנשים, גמרא מספרת, מחזקת חולין, שני אנשים שהיו מתקוטטים אחד עם השני בכל ערב שבת. ידוע, ערב שבת בעת עלות המנחה, אומר הבן איש חי בשם החידה, זה עת מסוכנת מאוד לריב, ולכן ידבר בנחת. שלושה דברים צריך אדם לומר בתוך ביתו, ערב שבת עם חשיכה. הסתרתם, ערבתם, הדליקו את הנר. אמר רב אשי, וצריך לממרינו בניחותא. מיד רב אשי בגמרא אומר, צריך להגיד את זה בניחותא, לאט לאט. למה? כי ליחיד יקבלו ממני, חלק לא יקבלו ממנו. מה תגיד לנו מה לעשות? כי לא יקבלו ממנו. הוא לא אומר את זה לאשתו, אומר את זה לבנים שלו, כן? עשרתם, עשרתם, איך נוכל לא מעושר? עירבתם, עשתם עירוב? הדליקו את הנר, את הנר רואים. אם הוא הדליקו לו, הוא לא אומר להם, הדלקתם? אתה רואה, זה לא דלוק, מה אתה שואל, הדלקתם? אלא הדליקו את הנר. ככה מסבירים. אז עכשיו, כמה חשוב הניחותא. דברי חכמים,
בנחת נשמעים. אם לא בנחת, הם לא נשמעים. הוכח תוכיח את עמיתך, ולא תישא עליו חטא. כשאתה מוכיח את עמיתך, תוכיח אותו באופן שלא תישא עליו חטא. אם אתה צועק עליו, ואתה מבזה אותו לפני כולם, אתה לא מתבייש לשבת בעלינו לשבח? קום. אז כן, אתה ביישת אותו ככה לגלל את כולם. אומר לו, אני מבקש סליחה ממך שביישתי אותך לפני כולם. מיד זה לא הולך. חכה רגע, עוד לא אפילו קלטת העלבון. אחר כך, מחר, אולי הוא לא רוצה מחר, בסוף השיעור כשכולם הולכים, יבוא אליו גילות, תמחו לי, הצלח לי, אבל צריך לעשות, להגיד את זה בפני רבים. לפחות קצת יתפייס איתו, אחר כך, בפני הרבים יגיד רבותי, אני פגעתי בפלוני ואני מבקש ממנו סליחה, הנה לפניכם, אני מבקש סליחה, מחילה וכפרה. חשוב מאוד, זה התיקון של האדם, ואדם קשה לו. תגיד לו, תבקש סליחה ממישהו, תמיד הוא ימצא סיבות לא לבקש סליחה. אבל ראית שהוא עשה לי ככה וככה, זה לא נקרא התפייסות. אדם שפגע באשתו, והוא מרגיש שמאוד נפגעה עד עומקי נשמתה. הוא צריך עכשיו לפייס אותה, לברוגת איתו. אני מבקש סליחה, אני מבקש סליחה, מבקש סליחה. טוב, אחר כך רואה שהיא באה לקראתו, ואני מבקש ממך סליחה שעשיתי לך כך וכך, אבל את יודעת שגם את השמה. זה סליחה, ככה מתפייסים, ככה לא מתפייסים. אתה צריך להגיד, אני מתנצל כולי, מכף רגל עד ראש. כולי התנצלות. אין לי שום סיבה להצדיק את עצמי. אישה מבסוטית. הוא מודה על האמת, מודה ועוזב, ירוחם. אז אין בעיה. ואתם צריך להגיד את זה, לדעת באמת, שככה מתפייסים. הפסוק אומר, באיכה היא ישבה בגויים, לא מצאה מנוח. כל רוטפיה היא סיגועה בין המצרים. וכל אחד יודע את הדרשה הזאת, שכל רוטפיה, מי שרודף אחרי הקדוש ברוך הוא, כן? כל רוטפיה, השיגו את הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, אתה רוצה להשיג אותו, עכשיו זה הזמן. יש לנו עוד כמה ימים עד תשעה באב. כן? מקווים שיבוא משיח, בעזרת השם. הסימנים של הגאולה מאירים. פתאום אדם ככה מרגיש בלב שלו שהימים האלה לא ימים רגילים, לא ימים פשוטים. אם הקשבחו, חד ושלום, עוד פעם באה הקורנה הזאת בצורה יותר חמורה, הסימן שאנחנו צריכים להתעורר, מקשבחו, בניי, התראיתי בכם, אמרתי לכם, הבאתי לכם את הקורנה, פעם ראשונה, עכשיו זה רק התחלה של השנייה, תחזרו בתשובה, כל אחד צריך, אם הוא פגע במישהו, זה דבר ראשון. דבר ראשון, אם פגעת במישהו, תחשוב, תחתת, במחשבה שלך, בזיכרון, אולי פגעת פעם במישהו, תבקש סליחה. זה יכול להביא את הגאולה. זה יכול להביא את הגאולה. כל אחד יבקש סליחה. וכמובן גם איש מאשתו. לא להתבייש. אז מה עם אשתך? מה, היא עבד שלך? היא לא עבד. חם בן ציון אומר, אשתך עשתה לך סלט? תגיד תודה רבה, היא לא חייבת לעשות לך סלט. לא חייבת. איפה כתוב? אומר, תביא את הרמב״ם. איפה כתוב שצריך לעשות סלט? יש מלאכות שהיא צריכה לעשות. א', ב', ג', זה חמש מלאכות. זהו, לעשות סלט, לא חייב. עשתה לך סלט? תגיד תודה רבה. ברוך השם שיש לך אישה, שאנשים שלהם הלכו לעולם הבא, או שאנשים שלהם חולים, או שחולות, הוא צריך לטפל בה, לא היא צריכה לטפל בו. השם ישבו, ברוך השם, אנשים בריאות, מתפקדות, מכינות אוכל. צריך, המילה תודה צריך להגיד אותה עוד פעם ועוד פעם, באמת, וכל פעם בצורה אחרת. שזה ייראה טבעי, לא ייראה מלאכותי. אדם גם הלך, תודה רבה, הוא אפילו לא שומעת. לא שומעת מה שהוא אמר לה. הוא ממלמל לעצמו. אך להגיד, באמת, עשית אוכל נהדר. לא חשבתי שבתשעת הימים תצליחי לעשות משהו טוב. יש בשר, עוף, כן. אבל מדגים לעשות משהו טוב? כל הכבוד. איזה חוכמה,
יגיד, זה באמת ככה. זה לא צחוק, זה לא שהוא צוחק עליה. באמת כך. אתה לא יודע כמה האישה מרגישה טוב מזה. זה בן אדם לחברו. בוא נראה אותך פה. לא בן אדם למקום, אני יודע שאתה בסדר. אתה תעמוד תפילה עוד שתי דקות יותר מכולם, אתה תכוון יותר, אתה תיתן יותר צדקה. כל זה בן אדם למקום. זה לא בעיה. אבל בן אדם לחברו זה בעיה. אז דבר ראשון, להתפייש. להתפייש, לא יישאר כפדה. גם אתה תוכל לעבוד את השם יותר טוב. אם היה לך כפדה, תוכל לעבוד את הקדוש ברוך הוא הרבה יותר טוב. לכן, זה מה שאומר, כל אויביה השיגוה, כל רודפיה השיגוה בין המצרים. בין המצרים אתה יכול להשיג את הקדוש ברוך הוא. מה שלא היית יכול בכל השנה, עכשיו אתה, בזר השם, תוכל להגיע. כתוב, אחרי השם ילכו כרי ישאג. האריה, כשהוא רוצה לאכול, מה עושה? הכפירים שואגים לתר. הוא שואג מהשאגה שלו, כל האריאדו שלו, הזברות והשפנים, עומדים במקום, פחדים. כשבחור נתן לו את הכוח הזה, שכשהוא שואג, כולם בפחד. אז הוא בא וטורף כמה שהוא צריך, שפן, שתיים, שלוש, זברה, מה שהוא צריך. וזהו. אז הוא אומר שאחרי השם ילכו, אנחנו נלך אחרי הקדוש ברוך הוא, כי אריה ישאג, כמו שאריה שהוא שואג, וכולם מתלקטים מסביבו, ככה אותו דבר. אפילו חיה שנמצאת רחוק, ושומעת השאגה של אריה, מגיעה לפה. כשבחור נותן לו את האוכל עד אליו. מה הוא צריך לעשות? רק דבר אחד. הכפירים שואגים לטרף לבקש מאל אוכלם. נו, ואיפה כתוב שאחר כך הם אוכלים? לא כתוב. אבל זה ידוע. שהוא שואג, כל החיות באות אצלו. זה פלא. היה צריך שיברחו. לא יכולים לברוח. מתאבנים במקום. השאגה שלו היא חזקה. הוא רוצה לאכול, מה יעשה? אז הם באים לידו. ככה אומר, אחרי השם ילכו כי אריה ישאג. כמו שאריה שואג ואנחנו הולכים והחיות הולכות, גם אנחנו נלך אחרי הקדוש ברוך הוא, כמו אצל האריה. ובאמת כמו שאמרנו, אם אתה רוצה להיות שלם, אתה רוצה להיות שלם, אז גם יש לך חצי זה בן אדם למקום, חצי בן אדם לחברו. זה שלמות. היה, אז חפץ חיים מספר שהיה אדם אחד שזכה שהבת שלו תתחתן עם תלמיד חכם. הוא היה מאוד מרוצה מהחתן שלו והיה מאכיל אותם בתוך ביתו ומשלם מכיסו. יום אחד הוא החליט לעשות הפתעה לחתן שלו, יביא לו אתרוג. סוכות הגיע, להביא לו אתרוג. הלך וחיפש עד שמצא אתרוג ממש מהודר שבמהודרים. והביא אותו, אז יושב, בדיוק כשחזרו, ישבו בעגלה, הוא והחבר שלו. החבר שלו אמר לו, נו, מה עשית? מה? הוא אומר, הבאתי אתרוג. אומר, תבין, נראה אותו. ראה אותו, איזה יופי של אתרוג. תן לי חצי ממנו. אומר, מה חצי ממנו? אין דבר, תן לי חצי. אתה חצי, אני חצי, אני אשלם לך. אשלם לך הרבה כסף. הוא בער ולא ידע, לא מבין. כל כך, אז אמר בסדר, קח פזה, סכין, חתך אותו לשתיים, אמר זה בשביל החתן שלי, זה בשבילך. קיבל ממנו את הכסף, שום הגיע, אמר לחתן שלו, הבאתי לך אתרוג מעודה. אתרוג מעודה, איפה נראה? רואה? חצי? מה עשית? למה חתכת אותו? היית מביא לי אתרוג פשוט, לא מעודה, אבל שלם, קשר לברכה ולא חצי מעודה. מה אני אעשה בזה עכשיו? מאותו דבר. אתה רוצה להיות מעודר? אתה רוצה להיות שלם? לא נגיד מעודר. אתה רוצה להיות שלם? תהיה שלם. כמו שאתה שלם בבן אדם למקום, בתפילות, בלימוד התורה, בהתייחסות שלך לקדוש ברוך הוא. אז ככה תהיה שלם בחצי השני, ביחס שלך לאישה, לילדים, לחברים. בן אדם לחברו, אז אתה שלם. אבל אם אתה מהודר שבמהודרים בבן אדם למקום, אבל החצי שני איננו,
למה הוא חתך את זה. חצי השני איננו, זה לא שווה. אפשר לברך על אתרוק כזה. תמיד אדם מלך במחשבה, אני כנראה נוטה יותר בן אדם למקום מאשר בן אדם לחברו. אז זה חבל. יעבוד על בן אדם לחברו, ממילא בן אדם למקום יעבור לו במתנה. כי הקדוש ברוך הוא נותן מתנות. פיתחו לי פתח כחודו של מחט, ואני אפתח לכם פתח כחודו של עולם. אדם מקדש עצמו מעט, מקדשים אותו הרבה. אדם מקדש עצמו בעולם הזה, מקדשים אותו בעולם הבא. אז אני צריך לדעת שההשתדלות שלך, כשבחור רואה שאתה משתדל בן אדם לחברו, משתדל לא לפגוע באישה, לא לצעוק בבית. ילדים גם כן, ישנם מקרים שהילדים סובלים מאוד. לוקחים איזה ילד אחד, אבל נגיד הבכור, לא כל כך מוצלח, לא כל כך זה, ומסכן, מקבל מכות רצח. מכות רצח מאבא שלו. מה הוא חושב? שהילד הזה יישאר ככה? הוא יצא לתרבות רעה. הוא יסנה. היו שניים, חזרו בתשובה, איש ואישה. כן, בחור ובחורה. אחר כך התחתנו. הבחור התחזק. הבחורה הייתה מבית חרדי, אבל לא, אני לא רוצה לשים כיסא ראש, לא רוצה זה. מתחנן לפניה, בואי, אנחנו התחזקנו ביחד. שום דבר, למה? בגלל שאבא שלי הרביץ לי, ככה. עכשיו אני נוקמת בו. אדם צריך להיזהר, הילדים, אחד, הגמרא אומרת, תיזהר מילד קטן. למה? הילד הקטן הזה, אתה לא יודע מה הוא יהיה כשיהיה גדול. יכול להיות ראש עיר ולעשות לך צרות עם הארנונה. יכול להיות, אני יודע מה, מורה, ולעשות לך צרות, לשלוח אותך כל יום הביתה. אתה לא יודע, לשלוח כמובן את הילדים, לא אותו. באופן כזה שאתה לא יודע מה יצא. לכן, אל תציק לילד. אדם אומר, לא, זה בן שלי, אני אחנך אותו כמו שאני רוצה. זה לא הולך, לא הולך ככה. היום כבר, אתה לא יכול לחנך במכות, אתה לא יכול לחנך. בפרט שהוא מכה בו, מכות אכזריות, עד שממש הוא יוצא עם נקודות כחולות על הפנים ועל הגוף. זה אכזריות. אחד השולם יכול למות פעם, השם ישמור. גם לאשתו, גם... אז זה קודם כל בן אדם לחברו. זה התיקון הכי גדול. כל אדם צריך לשים לב שבעזרת השם, שיהיה מוכן ומזומן לתת דין וחשבון בכל רגע. הרב סולמן מוצפי, כתוב בספר עולמו של צדיק. אני מציע לכל אחד לקרוא את הספר הזה. ספר נפלא מאוד, ממש מחזק מאוד את האדם. אז הוא כתוב שמה, שהוא אמר, ריבונו של העולם, אם אתה רוצה שעכשיו אני אתן לך דין וחשבון על כל מה שעשיתי בכל ימי חיי עד עכשיו, אני מוכן. על כל דקה ודקה אני מוכן לתת דין וחשבון. מי מאיתנו יכול להגיד דבר כזה? מי? אבל לפחות נהיה קרובים לזה. אם אנחנו... נהיה שלמים גם בן אדם לחברו, אז ודאי שכשבחו יעזור לנו שנהיה שלמים. אומר לי, מה הדבר דומה? אומר החפץ חיים, למה הדבר דומה שאדם צריך שיהיה מוכן בכל עת, שאם אחד בשלום אדם ילך מהעולם, תאו לעצמכם אדם נמצא, עושה עבירה, ופתאום מת. איזה בושה יהיה לו? באיזה מצב הכשבחו לקח אותו מהעולם? מצב של עבירה, מצב של... נורא והיום, אבל אם אדם מוכן בכל העת, אז אם הקדוש ברוך הוא לוקח את האדם, לוקח אותו נקי. אז הוא נותן על זה משל. אומר, כפרי אחד, עיקר אחד, נסע לעיר, והיה יושב ברכבת. באו אליו חבורת לצנים, אנשים שאוהבים לצחוק על אנשים תמימים, ראו שהוא תמים. אמרו, אדוני, איפה אתה נוסע? אני נוסע לעיר. אמרו, איך אתה נוסע? אתה יודע, עיר חדשה, בנויה יפה,
אתה בגדים שלך, בגדים של עיקר. איך? אתה צריך לקנות פה, יש פה קונים בגדים, ואתה תחליף את הבגדים שלך. טוב, קנת הבגדים. עכשיו הוא אומר, אבל איפה אני אחליף? יש פה איזה מקום? אבל לא, אני אגיד לך איך תחליף. עוד מעט הרכבת נכנסת לתוך מנהרה. וכשהיא נכנסת למנהרה, נהיה חושך. בזמן הזה, אתה תפשוט את הבגדים שלך, ותלבש את הבגדים היפים. אבל הוא לא ידע העיקר הזה, שהזמן הזה, שהיא נמצאת במנהרה, זה לא הרבה זמן. אחרי שתי דקות היא יוצאת, וזה הוא לא ידע. פשטתי את כותנתי, פשט את הכותנת שלו הכל, והוא בא להתלבש, נהיה אור. הרכבת יצאה. הוא אומר, מה אתה רואה? לפעמים אדם הולך מן העולם בדיוק, בדיוק ברגע הזה, שהוא מסכן ערום, ערום ועריה, ואת ערום ועריה. אז זה אדם צריך להכין את עצמו, שיהיה מוכן בכל רגע. וזה סגולה לאריכות ימים. אני מגיד, מה אני עכשיו אתחיל לחשוב? מה הרב הזה אומר לי? אני אתחיל לחשוב על המוות? זה סגולה לאריכות ימים, כמו אדם נגיד קונה קבר, אחרי גיל 60 קונים קבר. אז מה? כל אדם צריך למות, מה זה? זה לא צריך להפחיד את ה... הפוך, מי שקונה, אז הוא מאריך ימים, ידוע, זה דבר של אריכות ימים. למה? כשבחור רואה שאכפת לך מהעולם הבא, אכפת לך מעצמך, אכפת לך מהרוחניות שלך, ואתה, אז כשבחור עוזר לך, שיהיה בדיוק הפוך, שלא יהיה מצב שאדם ילך מהעולם כשהוא לא... אשרי מי שהולך, הרב סולמן חוגי עבודי עליו השלום, היה מלמד עין יעקב, כל בוקר היה מלמד עין יעקב, באמצע שהוא מדבר, הוא נפטר. אשרי ראשי חלקו, שבחור לקח אותו מתוך קדושה וטהרה, יושב ולומד, לומד עם ה... תלמידים שלו. לא כל אחד זוכה לזה. לכן אדם צריך בכל עת יהיו בגדיך לבנים. ושמן על ראשך לא יחסר. זאת אומרת, אדם צריך להגיש את עצמו שיש לו חליפה לבנה, ועל הראש שלו יש בקבוק שמן, והוא הולך לאט לאט שלא יישפך על הבגדים שלו וילכלך אותם. אז הוא הולך לאט לאט. ככה אדם צריך. לאט לאט, לראות כל דבר, לא לעשות דברים בחיפזון, את המצווה לעשות אותה בנחת, תפילה בנחת, כל התפילות, כל תפילה יש לה כתובת. ומי שחיסר תפילה אחת, לא יכול להשלים אותה בתפילה אחרת. יש תשלומים, אבל זה לא בדיוק. זה לא בדיוק, ככה הוא כותב על רבנו אריזה. על זה נאמר, מעוות לא יוכל לתקון. כמה אדם צריך לרוץ שלא להתפלל ביחיד, להשתדל להתפלל. בציבור, כי התפילה בציבור מתקבלת יותר מהשם היחיד. אין אל כביר ולא ימאס. את הכביר, את הכביר, את הגדול, הקב"ה לא מואש. השם יזכנו, בעזר השם, יתקרב אליו ולהשלים את החצי השני של האתרוג, שיהיה אתרוג מהודר. גם בן אדם למקום, גם בן אדם לחברו. אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל. זה שאמר הכתוב, מוכיח אדם אחריי, ימצא חן ממחליק לשון. שלמה המלך אמר, מוכיח אדם אחריי, אם אתה תוכיח בן אדם כמו שאני מוכיח, אחריי, ימצא חן ממחליק לשון. מה פירוש אחריי? כל ספר משלי הוא כולו מנעמים, כולו ככה נועם. אם אדם יוכיח את חברו כמו שאני, אומר את ספר משלי, אחריי נמצא חן ממחליק לשון. מאותו אחד שהוא עושה לשון חלקלקה, ובכלל הוא לא נותן מסר נכון, והלשון היא חלקלקה. אז הסביר הבן איש חי, על פי המהר"ם שיף, שכשבן אדם מוכיח את החבר שלו, אם הוא יוכיח אותו ישירות, הוא עלול להיפגע, או אולי הוא לא ישמע לו, אז מה יעשה? יושב לידו, חבר טוב שהוא בן אדם, ברוך השם, מושלם, בן אדם למקום, בן אדם לחברו, ויש לו מה להעיר לזה, יעיר לזה.
תגידי, למה היום באת מאוחר לתפילה? הוא לא קם, הוא בא מוקדם מסכן. אבל הוא רומז לו ככה, עושה לו, קורץ לו עין. הוא אומר, למה באת מאוחר היום? זה לא טוב, צריך לבוא מוקדם, שבא מוקדם, כשבחו, מתייחד איתו, עד 10, מחכה. הוא אומר, מדוע באתי ואין איש, קראתי ואין עונה? הוא אומר לו, כמה מתרשי חזל? הוא שומע. הוא אומר, תראה, אם לזה הוא מוכיח, אוי ובוי, אני מה הייתי. אז הוא כבר לומד לקח, אז הוא לא, בכלל לא, לא מדבר איתו. זה מה שאומר, אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל. הוא לא בא לכל אחד, אמר לו, תראה, אתה לא היית בסדר בזה. אתה לא, לא, אלא כללי, כללי, לכולם. וכיוון שהוא עושה כללי לכולם, אז ממילא הם שומעים לו. יש מדרש שאומר, אלה הדברים, אל תקרי, אלה הדברים, אלא אלה הדבורים. מה עושה הדבורה? היא עוקצת, כן? היא עוקצת. גם משה רבנו, כשהוכיח את עם ישראל, הוכיח אותם בלשון נסתרת. עקץ אותם, אבל בלשון נסתרת. שיבינו לבד, בלי שיגיד להם, אתם לא בסדר. משל למה הדבר דומה? מלך שהיה לו שדה שהיה בתפוחים שאין אותם בכל העולם. משהו מיוחד שלא ראינו בכל העולם. הוא עשה לזה שתי גדרות וכלבים שישמרו. יום אחד המלך מסתכל בעד החלון, הוא רואה שהמשנה למלך, שעכשיו צריך לבוא אליו לפגישה, כותף, מצא לו איזה דרך לקטוף מהתפוחים האלה. והנה, הכלבים שמו לב, רצו ונשכו אותו. קראו לו את המכנסיים, למטה. טוב, הוא מגיע ככה, סידר את עצמו איכשהו, ונכנס אצל המלך. עכשיו המלך, בדרך, עד שיבוא, מתחיל לחשוב. אם אני אגיד לו, למה אתה כותב את הפוחים מהשדה, הוא ייפגע, והוא יכול לקשור קשר נגדי, מי יודע, אין אמונה, אין אמונה באנשים. אז, אבל אם אני אשתוק, גם לא טוב. אז הוא מצא לרעיון. כשנכנס המשנה למלך, אמר לו, אני כועס על הכלבים שקראו לך את המכנסיים. אז הוא כבר הבין שהמלך ראה את הכל. אז זה אותו דבר. משה רבנו עליו השלום הוכיח את עם ישראל, הכל ברמז. כתוב בין פרן ובין תופל ולבן וחצרות ודי זהב. מה זה חצרות? זה קורח ועדתו. מה זה די זהב? זה העגל. מי היה קודם? קודם העגל, פרשת כתיסה, אחר כך פרשת קורח ובמדבר. אז למה עשה הפוך? אלא כשעם ישראל חטאו בעגל, עמד משה בתפילה, אמר ריבונו של עולם, יש לי ללמד עליהם זכות. יש לך ללמד זכות? איזה זכות? אמר, כן, תקת אנוכי השם אלוקיך. אתה דיברת אליי, לא יודע. עשו עגל, אז מה אם עשו עגל? אתה לא ציווית אותה, ציווית אותי. אמר, משה, אתה סנגור טוב? בסדר, אני שותק. צלחתי כדבריך. אחר כך באו קורח ועדתו. מה אמרו? כל העדה כולם קדושים, כולם שמעו אנוכי השם, לא רק אתם. מה עשית קורח? מה עשית? עד שעשינו סנגוריה על עם ישראל, עכשיו אתה אומר, לא רק את השם, אתם שמעתם בהר סיני אנוכי השם, גם אנחנו. גם אתם? אז אם כן נעניש אתכם על העגל. לכן זה בא טוב. מה הוא אמר? לבן וחצרות, באמת חצרות, זה היה קודם כל העגל, אחר כך חצרות. אבל החצרות החזיר את העגל. חזרה, קורח, החזיק את העגל. לכן אומר, לבן וחצרות, אחר כך די זהב. באמת זה לא המקום של די זהב. מי הביא אותו לפה? קורח. הוא הביא את העגל לפה. עוד אומר, כתוב ככה, קחו לכם אנשים חכמים ונבונים, כן? אז מה זה לכם? אומר לכם, אומר רבי לשחי, זה אותיות מלך, נכון? לכם אותיות מלך. מלמד שהדיין צריך להיות
חזק ולהטיל אמתו על בני הדין. שלא יצחקו על הדיין, הוא יצחק עליהם. הוא יראה שהוא, אוי ואבוי, כל מילה שתגידו, יסתכל עליהם בחומרה, לא יצחק איתם. אסור לדיין לצחוק איתם, אלא להיות קשה, להיות כמו מלך, שתהיה אמתו עליך. יש איזה סיפור קטן שפעם המלך רצה לראות איך הולך בבתי ספר שלו. אז הוא, המלך נכנס לאחד הכיתות, כמובן שכל התלמידים עמדו, אבל המלמד, המחנך, המורה, ישב, המשיך לשבת. אחרי כמה ימים, הוא פגש את המלך, שלום אדוני המלך. אמר לו, היום אני מלך, ולפני יומיים אני לא מלך? נכנסתי לכיתה שלך, אתה לא עמדת? אמר אדוני המלך, לכבודך עשיתי. למה? אם הייתי עומד, היו אומרים, המורה שלנו לא שווה. הוא עומד בפני המלך, לא שווה. לא היו לוקחים ממני מוסר. עכשיו אני מחנך אותם לכבד אותך. אמר, יפה מאוד. זה שהוא אומר, הדיין, כחו לכם, לכם אותיות מלך. שהדיין יהיה כמו מלך. אומר, עוד דבר אחד יפה, די זהב. כך אמר משה לקדוש ברוך הוא, זהב הכסף שהרבית להם. הרב הגיע, ברוך הבא כבוד הרב. אז אני אגיד משהו קצר. אומר שהועיל משה באר את התורה הזאת אל כל ישראל. אז רש"י אומר, מה זה באר את התורה? ב-70 לשון פירשה. פירש להם את התורה ב-70 לשון. אומר, יש ספר, באר מים חיים. אומר, יש קשר בין זה לבין אלה הדברים. הרי אלה הדברים, אשר דיברו משה על כל ישראל. במדבר שחטאתם, הייתי מתלונני במדבר. בערבה זה בנות מואב, כן? בין רפן ובין תופש, תפלו על המן. כל העבירות הזכיר להם בדרך רמז. למה הזכיר להם בדרך רמז? כי הוא עומד עכשיו לפרש לתורה ב-70 לשון, אז מה יגידו אומות העולם? אם למשל היה אומר, עשיתם עגל, דיברתם על המן, חטאתם בנות מואב, אוי ואבוי, אחר כך שהוא יבאר את התורה, אז העמים, כל הגויים, מה יעשו? יגידו, הנה, תראה, עם ישראל עושים עבירות, עושים... אז בשביל שלא, שהוא צריך לבאר את התורה, אז הוא אמר את הכל ברמז. כל ברמז שאפילו אם עכשיו הוא יבאר את התורה, יגיד במדבר, בערבה, הוא לא יגיד איזה עוונות נחבאים מתחת לזה. לכן אומר שאין בזה שום בעיה. זה הסיבה שהוא ביאר את התורה. ומה שאמר די זהב, כן, שאומרו די. אתה נתת להם זהב עד שאמרו די, ובזה עשו את העגל, כי פחות הם לא אשמים. אז שואל רבי חנן וסרמן, מה, אדם יכול להגיד די לכסף? יש דבר כזה שבן אדם ייתנו לו $1,000, יגידו, אתה רוצה עוד 2,000? לא, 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 זה מספיק לי. עוד לא ראינו אחד כזה. נותנים הוא לוקח. אז איך זה? אומר הרבי חנן וסרמן, מאיפה נובע תאוות ממון? תאוות ממון נובע מהזוהמה של הנחש. אבל כשעמדו על הר סיני, לא הייתה זוהמה. אם לא הייתה זוהמה של הנחש, יכולים להגיד די. זה, לכן אמר. אמרו די לכסף, בגלל שלא היה להם זוהמת הנחש. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן שלום עליכם. אשריך, בגלל שמשה מגמדה. תודה רבה. אשריך. הנושא שלנו כמובן בין המצרים